כן, דברים קורים לנו בחיים, מחוץ לשליטה שלנו. דברים איומים יכולים לקרות לנו בחיים מחוץ לשליטה שלנו. זה ברור, אין לי שליטה על מה קורה לי מבחוץ. אבל השאלה היא, איך אני מגיב לזה? ואיזה סיפור אני מספר? כשאני הייתי בקורס טייס, וזה קורס טייס, זה לא היחידה הכי קשה שיש, אבל עדיין, כשהייתי בגיבוש של קורס טייס, הפרידו אותנו, נתנו לנו מספרים במקום שמות, כל לילה היינו ישנים עם אנשים אחרים כדי שלא יהיה לנו חברים. אז שעושים לנו את העינויים, ויש יחידות שעושים להם עינויים הרבה יותר גדולים, אומרים לך, תדיח את עצמך. אבל אתה לא רוצה. כי זה הסיפור של גבורה, העינויים האלה אתה מספר לעצמך עליהם סיפור של גבורה. זה הסיפור שאתה מספר לעצמך. אני גיבור שנאבק, אני יכול ללכת, אני בוחר להיות פה. אז זה רק עניין של perception, של דרך הסתכלות. אני קראתי על סיני אחד שהיה 20 שנה, לא סיני, טיבטי, שהיה 20 שנה אצל הסינים בכלא, עינו אותו 20 שנה, ויצא אדם מבסוט. תפלו, איך יכול להיות שאין לו טראומה? לקחו אותו לנאסא לבדוק אותו. אין לו טראומה, למה? כי תפיסת העולם שלו הייתה, זה שזה קרה לי, אני לא מאשים אף אחד, אני לא שונא את הסינים, אני לא מרגיש טינה, עכשיו נולדתי, ואני נהנה מחיי. לא קל. אז עכשיו השאלה היא באמת, איך אני לוקח את אחריות על חיי ונהיה במושב הנהג של החיים שלי? אז מה זה אחריות על חיי? אם קרה לי משהו, איך אני מגיב לדבר שקרה לי? האם אני בוחר להיות קורבן, או האם אני בוחר להסתכל על זה כסיפור גבורה? גם אם הלכתי ברחוב, פתאום תפסו אותי על שני אנשים ונתנו לי מכות רצח, סתם ללא סיבה. אז עכשיו, אני קורבן. אני לא בחרתי בזה, נכון? אני לא עשיתי שום דבר. עשו לי. אבל השאלה היא, מה התגובה של? איזה סיפור אני מספר? כן, קרה לי משהו. האם אני רוצה להישאר במקום הזה? האם אני רוצה להישאר במקום של הקורבן? או האם אני אומר לעצמי, אני לא מתעסק בלהחזיק טינה. אני לא מתעסק בלהאשים. זה לא אומר שמה שנעשה הוא בסדר או שאנשים האלה הם בסדר. אני לא מתעסק בזה. ברמה הפסיכולוגית הפנימית שלי. אני לא מדבר בתיקון עולם, אני יכול ללכת להפגין, אני יכול ללכת לדאוג שהרחובות יהיו יותר בטוחים, שיהיה כוחות שיטור יותר גדולים. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על הטיפול ברמה הפסיכולוגית הפנימית שלי. אוקיי? יש הבדל מאוד גדול. אנחנו מדברים בטיפול אצלי בפנים, ברמה הפסיכולוגית שלי, אני לא רוצה להישאר בנקודה הזאת. אם אני מחזיק טינה לאנשים האלה, אני עוסק בתוכניות נקמה, אם אני מרגיש שאני קורבן וחסר ישע, אז אני נשאר שם, אני מקובע באותה נקודה בעבר, אני פועל מאותה נקודה בעבר, אני תקוע באותה נקודה בעבר. אם אני רוצה להיות בכיסא הנהג של החיים שלי, אני צריך לשחרר את המקום הזה. אולי אני זקוק לאיזושהי עבודה בשביל לשחרר את זה, אולי יש לי קשיים לשחרר את זה שאלה אחרת. אני צריך לשחרר, אני צריך לראות את זה כהרפתקה, חלק ממסע הגבורה שלי. כן, שרדתי את זה, זאת הגבורה שלי. ועכשיו אני משחרר את כל האשמה על מישהו אחר, עליי, את הטינה שיש לי, את הכל, ואני בוחר להגיב אחרת. אני בוחר לספר את אחד מסיפורי הגבורה שלי, ולראות איך צמחתי מזה. אז זה נקרא, אף אחד לא עושה לי שום דבר. אנחנו לא אומרים שאין מישהו שעושה לך. אנחנו לא מדברים על מניעים של האחרים, ואנחנו לא מדברים אם זה בסדר מה שקרה. אנחנו מדברים על איזה תגובה אני עושה למה שקורה לי. האם אני לוקח אחריות מלאה? אף אחד לא אוהב את המילה אחריות. אנחנו רוצים להיות קורבנות. אנחנו לא רוצים להיות אחראים לחיינו. אנחנו רוצים להגיד, זה קרה לי, אני מסכן, זה העולם הוא כזה, המחירים פה של הדירות. זה לא קרה לי. הדברים קורים כמובן. אבל אני לא קורבן. אני יכול להיות, לבחור להיות הגיבור של הסיפור שלי. ולהגיב בדרך אחרת, לקחת אחריות מלאה. אחריות מלאה במקרה שקיבלתי מכות ברחוב, לא אומר שאני אשם. זה גם להאשים מישהו. אף אחד לא אשם. ברור שאנשים האלה שעשו לי, צריך לשפוט. זה לא רלוונטי לרמה הפסיכולוגית שלי. אני לא רוצה להישאר בנקודה הזאת. אני רוצה לקחת אחריות ולהגיד מה שקרה, קרה. אני רוצה להשאיר אותו שם ולהיות מחדש אפשרויות. אני לא רוצה לשאת עליי את המקום הזה של, וואו, מעכשיו אני צריך להיזהר, מעכשיו אני קורבן, אני מסכן. לא, אני רוצה להיות מחדש כל האפשרויות שהייתי,
שאני יכול לחיות את חיי באופן מלא. לכן אנחנו אומרים, לקחת אחריות זה, לא להאשים אף אחד במה שקרה לך. כי להאשים זה אומר אני קורבן. אני קורבן זה אומר אני לוקח את מי את הקורבנות. נכון? זה קשה מאוד להבין, כי אנחנו אומרים, אבל עשו לי. באמת פה מישהו עשה לי משהו. זו לא השאלה. ההבדל גדול בין אם נפל על העץ בטעות, כמה אני יכול כמובן להאשים את העירייה, או מישהו הרביץ לי. מבחינתי זה אותו דבר. אני לא מתעסק במניעיו של האחר. יכולים לדבר על זה בנפרד. האם הוא רע מיסודו או לא, מה צריך לעשות איתו? זה לא העיסוק ברמה הפסיכולוגית שלי. ברמה הפסיכולוגית האישית שלי, העיסוק צריך להיות, זה כמו עץ שנפל עליי ויש לי שברים, מישהו הרביץ לי ויש לי שברים. אם אני מספר סיפור אחר, אני עושה נזק לעצמי. הסיפור הנכון, הוא קרה משהו, ואיך אני צועד קדימה, איך אני עדיין פתוח, רואה את היקום כידידותי, וממשיך לצעוד. אוקיי? זאת העבודה ברמה הפסיכולוגית, זה לקחת אחריות על חיי. אז גם אם היה שפל כלכלי וכל ההכנסות שלי בבנק הלכו, זה לא משנה אם, מאיזה סיבה הם הלכו. עזבו עכשיו את נושא התחקור, לתחקר, לתקן את העולם. השאלה איך אני עובד עם עצמי ברמה הפסיכולוגית של התגובה שלי. ברמת הפסיכולוגית של התגובה שלי זה, קרה מה שקרה, אני לא נשאר באשמה, לא נשאר בטינה, אני לוקח אחריות מלאה במובן לא שאני אשם, אני לוקח אחריות על מה שקרה, זה קרה, אני משאיר את זה בעבר ומתקדם קדימה ולא נותן איזה לחרות בי שאני עכשיו קורבן. לא, אני לא קורבן. אני. קרה לי משהו ואני צומח ממנו. אני לא נשאר בהרגשת הקורבנות, כי אז אני כל הזמן פועל מתוך הרגשת קורבנות. אני חלש, אני מסכן להרגשת קורבנות. גם אנשים נכים אומרים, אל תקרא לי נכה. אל תקרא לי. כן, אני צריך שירותים יותר טובים לנכה, יש דברים שאני לא יכול לעשות. אבל אל תקרא לי נכה, יש לי יכולות. אני לא מוגבל, אל תסתכל עליי ברחמים. אז אנחנו, אסור לנו להסתכל על עצמנו ככה, ברחמים, בהקטנה, כי אנחנו קורבנות. אנחנו לא קורבנות, קרו לנו דברים. ואנחנו יכולים לקחת אחריות, וזאת הדרך לשבת במושב הנהג של חיי. אני נוהג את חיי. כן, קוראים לי דברים, אבל אני יכול לבחור איך להגיב, אני יכול לבחור שכל מה שקורה לי הוא חלק במסע הגיבור שלי. אני בגיבוש של סיירת מטכ"ל, וכל הזמן קוראים לי דברים קשים, אבל אני צומח מזה. אני לומד כמה גדול אני יכול להיות, כמה עצמי אני יכול להיות, עצמי הגדול. אני יכול להיות דרך הדברים שקורים, דרך האתגרים שקורים לי, וכן, האתגרים הם קשים מאוד. בוודאי, קרו לנו דברים מזעזעים בחיים. אז מה? אבל הבחירה להיות קורבן, להתכווץ, לבקש שיציל אותי, שתעביר את האחריות לחיה לאנשים אחרים, לאשים אחרים, לשים את האחריות על מצבי על אחרים, זה מכווץ אותי. זה לא מחזיר אותי לציר הכוח שלי. זה נותן את הכוח החוצה למישהו אחר. את השבט משה הנהג, זה לקח את האחריות מלאה על חיי. קשה, אנחנו לא רוצים, אף אחד לא רוצה, לכן גם לא קראתי לוידאו לקחת אחריות על חיי, אף אחד לא רוצה לקחת אחריות על חיי, אבל כולם רוצים לנהוג במכונית של חייהם, אז זאת הדרך לקחת אחריות על חיי, שיהיה לכם בוקר.